אוקיי, אז אני אנסה בחמש דקות שיש לי רק לתת לכם איזה טעם מה הולך באופן מדעי אם יש לך משהו שמישהו חושב שבא מהבאנו. עכשיו, שני אנשים שמוכרים מאוד לקהל של מתייחס לבאמים, דוד רונן ודן ג'קובי, שניהם מצאו אבנים גדולים מאוד דומים, כפי שאתם רואים, ואני קיבלתי מהם בהתחלה בגלל שעשיתי סרט דוקו על הנושא של הבאמים בישראל. הם קיבלתי מדן אחד את האבן הגדול יותר שבא מקדימה. מדוד קיבלתי עוד שלושה חלקים גם כן ממקרה אחר קדימה, אחד ממכתש רמון ואחד מהר הריף. עכשיו, אנחנו בהתחלה בדקנו את האבנים הללו במיקרוסקופ מאוד מיוחדת שנקראת מיקרוסקופ אלקטרוני סורק. הייחודיות של המיקרוסקופ הזה זה שהוא לא רק נותן לך תמונה של מה שאתה מנסה להסתכל עליו בהגדלה מאוד גבוהה, אם אתה מנסה, הוא גם כן נותן לך את האפשרות לדעת איזה יסודות יש, יסודות כימיות יש באזור שאתה מסתכל עליו. אם אתם רואים כאן יש משהו צהוב שבתוך האזור הזה הוא בודק. עכשיו, אנחנו התחלנו בבדיקות מאוד, בהגדלת מאוד גבוהות, ובאמת מצאנו מה שדן ודוד אמרו שאנשים אחרים כבר בדקו, שזה סיליקון, יסוד סיליקון 99% או יותר. אצלנו אנחנו מצאנו שיש מתכת בשם אינדיום, ואחד מהיסודות האדמה הנדירות בשם יוטרביום. זה נראה הכל טוב ויפה, אבל ברגע שהסתכלנו על הדוגמה במיקרוסקופ אחר, אופטית, שהוא מאיר בשלושה אפשרות של שלושה גלים שונים, אדום, ירוק וכחול, והוא נותן פלורסנס, אתה רואה תגובה כלשהי. עכשיו, מהמספרים הקודמים לא היינו אמורים לראות שום דבר, זה היה צריך להיות שחור. ופה אנחנו רואים שיש תגובות, מדן זה היה בשלושת הדברים, שלושת הגלים, ואלה מדוד זה רק מהכחול, ואז הסתכלנו שוב במיקרוסקופ הסורק, ופה את הנקודות הללו זה אלו נקודות של דיוק כדי שיכולנו למצוא אותו מקום, ואז שוב בדקנו במעבדים את איזה יסודות ישנם, ופה קיבלנו מספרים לגמרי אחר, פתאום יש רק 50% סיליקון, ו13 מתוך 14 הקבוצות של יסודות שהם נקראים יסודות הנדירות. ואני כבר גומר. קודם כל, האבנים לא דנים לכל דבר ידוע באופן טבעי, הם סינתטיים לגמרי, הם אינם סיליקון, מה שנקרא סיליקון מטלורגי שאפשר לקנות באינטרנט, כפי שהראיתי, והם קשורים לנוכחות של הבאמים בגלל שאנחנו מוצאים אותם רק איפה שמישהו חושב או יש
משהו, אמצעים שמראים שנכחו שם הבנים. מה שחסר לנו זה המובן איך ולמה הם נמצאו במקום. תודה רבה ג'רי, באמת מרתק, עדות כנראה לזה שחוצנים באמת ביקרו בישראל. אז אנחנו נחזור אליך בשלב השאלות, ואנחנו עוברים עכשיו לסמדר, סמדר פריש, שפגשתי אותה כמה פעמים במפגשים של CE5, אני לא אגיד מה זה, אבל מי שמכיר מכיר. אז סמדר פריש היא מנחה ויוצרת מוחות כרומטיים, הפודקאסט הסינתזזי, חברה מייסדת בעמותת